מזהה את הנעילה של איגואטה, גובה 16. הבנתי, זה שאפשר לתיק. מעולה, אתה מזהה את הגובה 16 הזה בינינו? הם עדיין רחוקות מספיק, 25 שמיים. קיבלתי, כן, מזהה, אני עליו. אני לוקח את הסמנים. אתם תמשיכו, אנחנו נעסיק אותו. אתם תמשיכו, יש שם שניים. הסמנים הם מאף בחוץ, אתה בטוח? נאור, בואי תקצת. הסמנים ממש למטרה. אצלים לא, אצלים לא בחוץ. אוקיי, ראיתי שחרור טוב, משחרר אצלי. לא, הם לא עשה מטרה. 2, 3, שגר. איך יש לנו A-Wax? יפה מאוד. אבל אני רואה את ה-S2. אה, נכון, נכון. טוב, אני חוזר למטרה, דדי. אני חושב שגם כדאי שאתה... עדיין יש שלושה עליכם? איפה אתה נמצא? אתה הכי קדמי? או ש... אני מזהה לפחות שניים שלו. מה אתה חושב? אני חושב שלושת הזוגות האחרים, מישהו מנקים. אוקיי. דדי שמש שלי רחוקים. מבנה של אסף בפלפל מלא למטרות. זה מה שבגדול שאלתי, הייתי רחוק. סליחה, יבש מלא, לא מדויק. ניסי, אתה הלכת למטרות הכי מערביות, למה? נאור, אתה נצא לחפש את הבית. אני תמתי כשר, פתחתי אתמול על בעדינות. אמורים להיות בשעה... בסדר, אני עוד אין לי PGM 2, אני לא משגר עדיין. שום דבר, תמשיך. שמש, הצליח הכי דרמי. תתקי שתיים מתעורר. שמש, הצליח הכי דרמי. יוסי, זה PGM 3, עוד שנייה אני אשגר. כן, אני פניתי עכשיו, אני עכשיו כיוון צפון, יש שם אחד בודד נמוך שיכול להיות שהוא בכיוון. מאה אחוז. נאור, קיבלת? יופי, אני מוסיף אותי פנייה שמאלית ברחב. אם יש לכם קשב לתת לי תמונה למטרות במזרח, אני אשמח. אני טיפה מזהה גובה של נושאים מעל המטרות, גובה 32 ו-21. שתי מטרות מזרחיות בגובה 14. קיבלתי גובה 14. אני מתקן, גובה 14. PGM 2, פני שיגור. דדי, ככה אתה היית בדדת, אני הולך לזוג, זה יותר מסוכן. שיגרתי פונה לאחור. נראה שיש שתי מטרות שמתייחסות לאסף. אתה נכנס להסיק 29-24. הן נמצאות צפונית מערבית לנוצד, מעל הנוצדים, סליחה. אני מאחורי שתי מטרות, גובה 6. פיף, אנחנו נפנה לאחור עוד מעט. דדי, אתה מטוס אחד אחרינו, גבוה. דדי, אם אני מוכרח, אנחנו ב-20 מייל פונים לאחור. גובה 4 מצד... יובל ויובל, תכנס עכשיו בגובה נמוך לתקפה. קיבלת את הגבוהות שהשלמת עליהן, או שאתה צריך עזרה? תשאל את זה על הקשר הגדול, תשאל את זה על הקשר המשותף. דדי, הצפונית פונה לאחור. המבנה של אסף פנה לאחור. דדי, קח ימינה, אני אקח שמאלה. כל אחד יעזור ל... שיהיה, אני כבר בניתי שמאלה, אני כבר בניתי. דני, בואי תדרמי את מהנתיב, דני. יובל, דני, תרדו לתקיפה עכשיו בגובה נמוך. דיסי, אני יכול לשגר על האף שלי, אני אשגר עוד שנייה. שיגר. את מי אתה לוקח, דדי? ויפרי קומית. דדי לוקח את הימני. דרך צד שמאל. את הימני מהזוג? חיובי, את הימני מהזוג. דדי, אתה הולך להטיל פצצות? דיסי, להוציא אותו, אתה מוציא. דני, תפוך אותי ימינה, דני. שמור עליי מלמעלה. תאי, נכנס להגן על המטרה. אוקיי, אני מאפ ל-Waypoint 2. יש מישהו מסביב? שהתחמקנו. לא יודע, לא רואה אף אחד. רואה את הכנסו לביצוע, כנסו לביצוע, אנחנו אחריכם. מעולה, מבנה שלי, יש לי זוג אחד שנכנס עכשיו לביצוע, מבנה שלי בפנים למטרה. מעולה, אנחנו נקיים. זה דימא, זה תקלה ב-VR, אני מנסה להתאושש. נראה שמשלימים על המבנה שלך בשלילי, יש מטרה בו ב-5. ויף, אתה רואה ב-23 מעל על האף? גובה 5? נפלתי מהגובה. עם גובה 13. שמש הולך לזוג מטרות נמוכות שבאות מהצפון. אם מישהו יכול לבוא לעזור, שיבוא. יכול להיות שיש כחולים מצד ימין שלנו, אני לוקח טיפה דרומה. כן, נעמתי אחד, אתה רואה אותו? קיבלתם? קיבלנו, דדי עדיין פה... הוא את הסטטוס? דדי, יש לנו אותך? עולה לחטף. שלילי. אני רואה זוג מטרות בדרך למטרה. עולה, יש לי זוג שנכנס לחטף. אני עוד רגע מפיל. אבל יש שם זוג. ה-S2 מושמד? אני... אתם ארבעה מטוסים על המטרות, סימון. אני עוד רגע מפיל אותה. אחי, יש עוד אחת על המטרה.
זה נכון, אבל היא לא הייתה שלי, היא הייתה של DC. יובל, יש לך מטרה על האף בגובה 4. אדום על האף בגובה 4. קשר עין, שלי, שלי. יאללה. אתה הנה לא תמונה על המטרות, מחזיק לכיוון המטרה. תודיעו ביצוע ל-MLRS. פלתי אותו. תמשיך דני, תמשיך. תרד לי מטה נמוך. אתה רואה משהו מעלינו? לא, אתם נקיים. יש פה את הזה שלהם. אנחנו מתקדמים למטרה 3. גואטה, מה אומר? מה אתה עושה, אסף? אני הולך על האבק שלהם. אוקיי, אני הטלתי את הפצצות, זה היה נראה פגיעה, אני לא יודע אם אני צריך לקבל הודעה. דני, אתה קדמי לפניי, יש את הגובה פי 3 מולך, שים לב. אני מיד נכנס לביצוע נוסף. לא יודע מי עבר. יש מטוס מפניי? הפילו אותי גם. הייתי כבר עם הפיפר עליה. אני מעל המטרה. לא נורא, נסתכל על זה אחר. לא הסקתי אף אחד. שלי, זה גובה 3, שלי. אני אלך לאחת נוספת על האף שלי. שיגרתי בורח, קח אותו יובל. מעולה, נאור, אתה וגואטה נורים יחד. נורים, ספרנו להם את האבוקס. תן נורים. דני, תן נורים. בור שמאלה, שמאלה. נותן, נותן. שובר שמאלה, נותן נורים. ויף, יחד איתי לתקיפה. עוד רגע אני אדע להגיד לך. תנקי, אסף, תנקי. מה קורה איתו יובל? שמאלה, שמאלה, אחר. מה קורה עם ה-MLRS? אנחנו בקרב, עוד שנייה. יש לי על האף רגע. דניס, מה קורה עם ה-MLRS? דני, הוא פעל, עושים לי... אצלי שלושה... חוזר למטרה, חוזר ל-MLRS. דני, תאר תמונה. דני, אוויר גראונד. אוויר רן סטטוס, אתה מפיל על הפצצות? חוזר למטרה. אתה גם פה, אוקיי, כולנו פעם. רד נמוך, רד נמוך, רד נמוך. יש עוד מישהו חי, דדי? מתקן כל הרביעה שלי נפלו. איתי, אני רואה את הנפילות שלך. אוקיי, הרביעה שלנו נכנסת לתקיפה. מטרה גובה 8. יובל עוד אחד עלינו. חבר'ה, להתחמש, גם אוויר אוויר, גם אוויר קרקע, מקסימום נפיל את הפצצות בדרך. אני לוקח אותו. אני לא מזהה אותם. יש משהו שבע, שש, שבע. יש עוד אחד מימין לו. אני מגיע, אני מגיע. נאור, נאור. כנראה שיש מטוס לכיוון המטרה וגובה. ציצו כולם רגע. 12 מייל ממנה. מי שמוכן למטוס. יש מלא, מלא מטוסים פה. הוא פעם תוצאה מעל המטרה, יפה מאוד. שומע? שמש זה אתה הפלת? שומע. פגעתי באחד האומל הרסים. תתכונן, תפלתי איזה שלושה. תוך חימוש אוויר קרקע, אוויר אוויר, ולמסלול. יש פה זוג מטוסים? אין לי טילים יותר. ה-SA2 לא הושמע לסלול. ויף, מה קורה איתך? שיגרתי אותו מרחוק. ארבע מוכן. מי שמוכן להסיע למסלול. מטרות הושמדו, יוצאים לנקיטה. הם השמידו את ה-MLRS, חייבים לטוס להפיל אותם. יפה מאוד. לברוח לנונצדיק. מעולה, יאללה. אז אנחנו לברוח לארבע, לברוח לארבע. שלושה בידונים ואנחנו טסים לחטאי הכי מהר שאפשר. קיבלתי מטרה. אני רוצה שארבעתנו ננחת שם. קיבלתי. פיל אותי. תחליף להם. אוקיי, מהרביעה של אסף, מי על הקרקע? דני, אל עכשיו. פיל אותי. פלתי אותו. צ'אנל סוויץ'ד. איתי, אתה עשית כרגע יף ולא הצלחת? אסף שומע. שומע. מותר לי לעלות שוב? כן, שתי חיים. באיזה נמצאתי? אוקיי, מה עושים עכשיו? נוצדיק ארבע. עכשיו הולכים נקיטה בעתיים. פשוט לטוס לשם דחוף. אולי ניקח שלוש דלק ונעשה דיל בכל הדרך. ברור. איפה זה יחסית לנוצדיק 2 שלנו? אני הולך לנוצדיק ארבע. זה ביחס ל-SA2, להוק שמגן עליהם, 40. חיובי, נוצדיק ארבע. יש עוד מישהו באוויר מכחולים?
קופי, אני טס לשם. לאן אני שומע? אני, אין לי תמונה על ה-SA2, אני טס אחרי ידיד שלך. אנחנו דפקנו את כל ה-MLRSים, אז אפשר ללכת לנחיתה. מעולה, אנחנו עכשיו מעבר מלא לחטאי. אוקיי, אנחנו כבר ממריאים. בסדר, שימו לב שעכשיו הם ינסו להפיל אותנו בדרך. מי שמוכן שיסיע על המסלול. ובעצם... ברגע שנתקרב לחטא, אנחנו נתחיל לחפש אותם. אסף, רק אני אמרתי שאני נמצא לי קרבה, תענה לי. להתחמק מהם וכי. חיובי, יש לו שתנו על הקרקע. קיבלתי. ומה עם החבר'ה השני? כולם הולכים שם לנחיתה עכשיו, עם רביעה הולכת לנחיתה. חיובי. יש לי זוג בצד דנקים, אני יכול להיכנס לך מקרב אוויר? שמאליות לכיוון 3. אין טעם, אתה צריך לנחות. שמש, יש לכם על האף, גובה 2, אותו אתה רואה? לא, זה הולך לנחיתה. טעם נמריא כולנו יחד, תודיו מוכנים. מה קרה לאיווק שלנו? יש על האף גובה 2, אני מגע. זה נראה לי אתה השמש, מי הקדמי? שמש אתה הקדמי? לא, אני לא הקדמי. אני תשעה מים אחורה. אני הקדמי. שים פלפל אליו, אני כבר בלי חימוש. שים פלפל תגיע אליו, ודאי. זה 20 שמאל על האף שלך, דיסי. מאוד קרוב, חמישה מה. קופי, אני רואה. אני מסיע, אחכה לכם על המסלול. ארבע מוכן. אתה מגיע אליו? ארבע מייל. לא, אני אעשה איך זה נראה. שלוש. פלפל מלא את הספני. שלוש מוכן. קופי. יאללה, ממריאים. כוח מלא. הוא פונה לכיוונך. שמש, גם אתה יכול להגיע אליו. אתה פעם. אני נכנס. גם כן. מספר 3 שלנו עדיין טס, ושלישייה עכשיו מתארגנת להמראה. באתי, אני נכנס להפיל מטוס מנועי. אסף, אתם באוויר? יש אחד שלנו באוויר, ושלישייה שמתארגנת להמראה. מה מצבך? קיבלתי. נפל? ויך, מה מצבך? נפלתי, אני מבריש. מסי. יש לי פה עוד אחד, גובה 3. אני בדרך ל-4. מי זה גובה 3, עוד אחד? זה נראה לי הוא. נכון, זה נראה לי גם כזה שנפל. אני לא רואה אותו. אני מוכן. דדי, תכווין אותי אליו. קיבלתי, הנה, ויף מסיע, ויף אנחנו אומרים, תצטרף אליו. אני כרגע לא מגע. קום. אז תחפשו אותו. אבל יש עליי נשאר. שנוכל לראות בדיוק איפה הם. טיפלתי את קלות, אני בדרך כלל. כמו שצריך בתוך המבנה. שמש, אני קשר עין, יש אחד פה. לא יכול שזה כן זה שנפל בכל... שמש, אתה מפגיז? מי הבודד שנמצא כרגע צפונית למטרה? אני נפלתי. יובל. צפונית לשדה. קיבלתי. זה שלנו, זה יובל. אני מיד מוציא אותו, תמריא מחדש. רגע הכל נקי בצבעות באזור, נסף מקבל. תיקחו 120. קיבלתי, אנחנו בפלפל, רצים קצת דרומית לנתיב. זה פה מאחורי ההר, נכון? נכון, זה מעבר להר שם. בואו נלך פה מאחורי הכפלי קרקע. אני מכין אותם ככה שאנחנו נגיע קצת ימין ונמחת מימין לסגור. קיבלנו להם את האיירווקס, אז הם לא אמורים לראות כלום. כמו שאני רואה שהוא בעצם באוויר, נראה שהוא עם אותו.
אנחנו 20 מייל מהארץ. חשבתי שהפלתי להם את האיירבוקס, אבל כנראה שהוא ימות על פה. אבל גם שם עוד 2 דקות, אנחנו 12 מייל. סליחה, 12 דקות. כולכם עדיין איתי, כן? איתי, נראה לי שאתה נועל עליי, אתה רואה אותי? אני 40 מייל לכיוונך. אתה נועל עליי, אני בגובה 3. חיובי, גובה 3, אני מנתק. דדי, אני לא רואה את המקום, אני אני רק תותחים. זה ממתק לחיצה ארוכה. דדי מגע על האף, 25 מייל. חיובי, הם כולם פה בגובה הנמוך. גובה 3, גובה 1. גובה נמוך? גובה 3, חיובי. אסף, אני דליק נמוך ובלי תותחים, בלי... היא באה אליי הלדון. יש כאן לפחות שני זוג בגובה נמוך, ממש ליד השדה, אנחנו איתם. מגע מקם. שימו לב שיש שם כמובן מגיע בגובה נמוך, בלי דלק. יש אחד גבוה, אחד גבוה הוא הוציא אליו. מולכם גובה אחד. תדווח על המשותף, כי אנחנו לא יכולים לעזור לך. דיברתי, אני מיד מוציא ישוע. אסף אחד, עומר אחד בגובה 2, מולכם. קיבלתי חיובי, אני הולך אליו. שיגרתי. בדי, שים לב אם אתה מעונה, אני חושב שיש מטרה מאחוריך. של הנעילות F-16. קיבלתי, יוצאתי את שלי. הוא פגע. אוקיי. אני נעול על מטרה מאחוריך בגובה 0, אבל אני לא בטוח שהיא אמיתית. אהבתי את הנתיק גחון. מעולה, קשר... היא מאחוריך? שלילי על האף... דדי נפל מתחדש. ממה נפלת, דדי? אוקיי. אהבתי גם תודה. נולב על האף שלי. מסתובב לנחיתה. עומר דבר, עומר דבר, מה קורה מאלה תדה? השדה זה סטיר פוינט 4, נכון? חיובי. אוקיי. תראו שאנחנו במאסטר ארם ומוכנים לקרב, בטח הם יפלו עלינו עוד מעט. אוקיי, 2 מפסקים מוכנים. איתי, אתה יחד איתי? קצת סלח. יחד עם שמש עם ארבע.
עומר, אתה מתקיים, מה קורה שם? DC, אתה איתי? יכול להיות שעומר הוא פעל? מישהו מהרביעה של עומר, תדפקו מה קורה שם. אתה ליד השדה שבו נוחתים? עומר, נפלתם? מי אמר את הדיווח על השדה? עומר, מה קורה? מישהו מדווח? יובל נחת. ארבע נחת. דדי באוויר בדרך אליכם. מה קורה? נחתתם? אני רואה כמה מטרות בסכנאי, שמש. אווירה נחת. כמה נחתו? כן, אני לא מצליח לנעול עליהם כמו שצריך. בוא נפנה. יובל, אתה יכול לקחת עוד מטוס. שמש, אני נעול עליו גם, תגיד לי אם אתה משגר. בואו נגביר מהירות, פלפל, שלא יפלו עלינו. שמש, גם אני במגע מקם עם אותה מטרה, רואה אותך. פותח קולוניה גימבל הסמכה. גרן, תפנה רחוק, תפנה לדטק. אני מעונן מאחור, אתם יכולים... יובל, נחתת? חיובי. יאללה, תיקח עוד מטוס, תבוא לנחות עוד פעם. מטוס נוחת, אני רואה עוד מטוס נוחת, אנחנו עושים עוד מטוס, קדימה. אוקיי, אנחנו שלישייה מגיעים, אבל לא יודע מה תמונת האדומים. שוגר, היא על הקרקע לדעתי. מה זה, יורים עליי בקרקע. מטוס שלישי נחת. אחד נוחת, אחד נוחת. אנחנו צריכים לשלוח תמונה שכל הארבעה על המסלול. מישהו יורה עליי... כן. אה, לא יורה, הם יורים על הקרקע. אנחנו צריכים לשלוח תמונה. אבל הם יורים על הקרקע, זה על הקרקע לא יפה. יורים על מטוסים בקרקע. מותר לצלוף במטוס שמסיע? טוב, בואו ניקח כיוון, אלך אוויר אוויר. באמת מותר? כן, כן. ירו על מטוס בקרקע. אנחנו באים להרביץ להם על זה. מצלם את זה, אני רואה, כרגע נקי. רגע, אז מה לעשות? לקחת עוד מטוס? קבעתי בדטק בפנים. נכנסתי לדטק. בדיוק, תישאר שם כי... איזה חכם אתה, משהו. כי צריך תמונה של ארבעה מטוסים. נו, ומה עם זה שהם הורידו אותי? כנראה שזה בחוקים, הם יגידו. מה? טוב, לא משנה, אנחנו עדיין טסים פה בגובה נמוך, אז תמידו בקשר, בבקשה. עוד מעט אנחנו ניפול עליהם. יש פה מטוס מעל המסלולים, זה מישהו מאיתנו? נראה לי שאתם שניים שם. אתה ודיסי. אני גם כאן, נראה נקי, אני לא מקבל אויבים. אני נעול עליהם, אתה רעה גובה 5. אני מזהה אותם על המקם, אסף. רות, גובה 5, טווח להערכתך מאזור הבסיס. מגע איתי. אני לוקח. User joined your channel. איזה גובה אתה, איתי? אני גובה 5. כן, נעילה עליי. אני לוקח את הגובה 5. אסף, שומע? שומע. שמש, תיזהר שזה לא איתי, שמש. שיגור עליי. יש אדומים מעל השדה. הם השמידו לנו שני מטוסים על הקרקע, שזה קצת לא חוכמה. כן, בסדר. בסדר. ויש לנו מטוס אחד שעדיין בחיים, אבל הוא על המסלול ולא יכול לרדת ממנו, כי פצעו אותו. אז תיזהרו. גובה 7 זה שלנו? יש עדיין כחולים באוויר? כל מה שבאוויר הוא מטרה. אני על הגובה 7 הראשון. נראה לי גם. אסף, העפתי נתיקים וירדתי מפלפל. קיבלתי. מטרה גובה 8 שלי. דניאל, לשחרר נתיקים. שמש, עליי ניהולים מאחור, אתה יכול לנקוד אותי? יש שתי מטרות, יש לנו יתרון בהדון. איפה אתה? אבל עדיף שאני נקה את הבסיס, לא? אני מגיע ממזרח, אני מזרחית עליך 15 מייל. כן, אבל אני אומר, עדיף שאני נקה את הבסיס. זה רק אחד על הקרקע, לא הצלחתי לפגוע בו. תגיד,
תגיד להם שאני כבר לא על המסלול. ארבע שמש, נראה לי אתה נועל עליי. כן, אני נועל עליך. לא טוב, אנחנו צריכים תמונה של ארבעה מטוסים על המסלול. אבל הורידו אותי כשהייתי על הקרקע. הוא עדיין, המטוס עוד שם. אתם יכולים לסלם אותו כזה נחשב. אוקיי, אל תישאר, תישאר שם איך שאתה. אל תצא מהשרת או משהו כזה. כשננחת, נצטלם ליד הפגר שלך. אוקיי, נראה שאנחנו שלוש על שלוש. גם יובל על הקרקע, אגב. אני אנסה לעשות טריפר בינתיים. זה לא שדה. יש לנו יתרון בשיגור בהדון, תזכרו את זה. אני מגיע ויש עליי נעילה מאחור. כן, הם יעשו פריפלר. בכל אופן, ויף פותח שמאלה לפולניה. 100%. איפה אתה, דדי? ממש ממש מעל המסלולים, ממש. ואני בבינגו. אוקיי, פונה אלינו. אסף לוקח קדמי, גובה 3. אני רואה רק אחד כרגע. איזה טווח הנעילה שלך? טווח קרוב. 2 מעל השדה, 2 מעל השדה. אבל הטווחים לא עובדים בכומר. יש עוד אחד בגובה 20 מאחורי השדה. אסף לוקח את זה שבהדון גרום הנמוך. יש שלושה מטוסים על האף. כמה אתה מוכר? יש שלושה מטוסים על האף. חזור שני? שמש שלושה מטוסים על האף שלי, אני גם בבינגו. אני הולך אליהם ומשגר כמה שאני יכול. אוקיי. רגע, אני פונה לאחור. אני אלך על האחרון עם המאה עשרים. שיגרתי עליו. הוא שיגר. דדי, על מי אתה הולך? על האמצעי. תודיע שבוצע. פוקס 2 של ויך על הנמוך שמתקפל דרך השמאל. זה שמאחוריי? טיל על ויף. מי נפל? ויף, אתה חי? 120 עליי! אסף, תפציץ, אסף, תפציץ! טרפיף. איזה כיף זה גם לעשות סימולטור וגם לשמוע את הסימולטור. כאן אסף. אני פה בקרב, כן? נאור, אתה מבין אותי לחוץ, זה בקרב. User was moved out of your channel. תפציץ רגע, תפציץ. פוקס 2 של ויף על ה-F16 האדום. ויף, תפציץ רגע, תפציץ. יפה מאוד, יפה מאוד, ויף. אתה נקי, ויף. אסף, תפציץ, אני נעול על מישהו לפני שיגור. תיזהר, דניאל. זה שזה לא שלנו. שיגור על מישהו, שיגור על מישהו. איזה דגל מותר לנו לקחת עכשיו? הגעתי. הכל אותו דבר כל הזמן, את ה-9P. אסף, אתה בסדר? תגיד שאתה בסדר? אני בסדר, מפגיז. נשאר לנו שום דבר. זה מה שנשאר. זה ויף, זה ויף. דניאל, תפגיז. ממשיכים למצד את ה-4. 3, 4. אוקיי, נראה שהשמיים נקיים עם נחיתות לנחות עכשיו. דניאל, תן נורים. אוקיי, אני מעל המסלול נוחת. נכנס לאימא רוח עכשיו שמאלית. ויף נכנס אחרי דניאל. לא יודע איך עושים את זה, צריך להתנגן. יאללה, ברק סביר, בלי יותר מדי, ישר, נקיטה קצרה. רק שם נפסיד. ברק סביר, טראק, נקיטות. חיובי, אני ממריא עכשיו בלי בידון אפילו, אני ממריא הכי מהר שאני יכול. ויף, הורדתי מאסטר ארם רק כדי שלא יתפלק לי טיל בטעות. דניאל נכנס לבסיס. אוקיי, בעדינות, בעדינות, דניאל. זה כיף הטיל הזה, כי הוא יותר קשה מלולב בהרבה, אז זה כאילו כזה, כמו קרב מצומצם כזה. איך אתה יודע שהוא פונה לפיינל? ויף אחרי דניאל בפיינל. אתה לא יודע, אתה רק לפי השם שלו שהוא משתנה. אני מתחתיך פה, מתחת מישהו פה. כן, אתה מתחת לפי.
ויף, אני מתחתיך, אה? הכל נקי כרגע, הכל נקי, תמשיכו עם נקיטה. אני עכשיו בכיוון הבסיס, גובה 30, כרגע נקי. וואל, תצא אליהם למסלול גם. אתה רואה מישהו? לא יכול, אני בדטק. תבוא אחר כך שמאלה ולדטק השמאלית. שורק 80 מייל, כרגע לא מקבל. אתם נקיים עם נקיטה היום. תני, שמאלה אחר כך. ויף, קח שמאלה במסלול, קח שמאלה, אני לידך, אני נחת לידך. דניאל, אל תיקח שמאלה, כי אני חולף אותך בשמאל כרגע. בסדר, תמשיכו לסוף מסלול לנאור ותצלמו איתו. דדי, אני חייב להגיד שהסרטון ששלחת מאוד עזר. זהו, נחתו? כן, אסף לא להתרסק. על האנטיווירוס. כן, לא אני שלחתי, אבל אני השתמשתי בו, והוא לדעתי ממש עוזר. שמש זה גם הייתה הבעיה שהייתה קצת... כולם יכולים לעשות 180 אליי לבונקר, חנייה? מה, לא משנה, נחתנו כבר. כן, הוא שעשה את כל הסטאטר הזוי הזה, אנחנו לא רוצים שיתקפו אותנו על המסלול, בואו נסיים עם זה. אנחנו ליד המטוס הפגוע פה. שמתקן את זה? לא, אנחנו נסתפק לדעבן. אני במחשב החדש עוד לא נגעתי בזה בכלל. זהו, נאור חלק מהתמונה. אך, היה מעולה. תקדם, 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 אסף, תקדם, תקדם, תקדם. מי זה האחרון שם? תתקדם. זה אסף האחרון. אני יכול להפיל אותו עוד הפעם. תקדם, תקדם, תקדם. זהו, עצור, עצור דניאל. אסף, תגיע, תגיע, תגיע. טיפה לא ברור לי איפה כולם. יש לי מטרה גובה נמוך. יפה מאוד. אני ממש בסביבת המקום, מקבל מגע עם אף אחד. הנמכת גובה 8, איתי. מגיע אחד דעת. צילמתי. מדהים. איתי, יש מערבית אליך חמישה מייל מטרה. אני הולך להגיד להם. מערבית אליך חמישה מייל מטרה. זהו, חברים, מסתיים. גובה נמוך, איתי. זה ניסיון יפה. יא, אני גורר אתכם למטה. User joined your channel. User was moved to your channel. אוי לא. נגמר, אתם ניצחתם, לא? עומר, עומר. אוי לא. לא נגמר, לא נגמר. לא נגמר. נגמר.